לפתוח בכמה מילים לקהל הנכבד שהגיע. ואני אצטט את ז'בוטינסקי. באירוע שהוא היה צריך לשאת, הוא אמר ככה, רובם המכריע של, לא, סליחה, חיבה יתרה נודעת לכם ממני, רבותיי, על שבאתם בקהל רב כל כך ועל שברכתם אותי בברכה לבבי דווקא בשעה זו, כאשר נערך נגדי גיוס כללי של הסתה ורכילות, של שקר ושנאה, רב תודות לכם. ייתכן שיש בכך משום סנוביזם, אולם באווירה הזרה והמוזרה האופפת אותי בזמן האחרון, מה נחשפה נפשי לסביבה אינטליגנטית מהסוג הישן נושן. אני חושבת שזה באמת ברכות שמגיע לקהל שהגיע. אני חושבת שהדברים משום מה מתאימים גם להיום. והשאלה שאני רוצה להציג בפניכם, ואני אעשה את זה בקצרה, זאת השאלה מה ז'בוטינסקי, שוב, מה הדברים שלו היו לגבי מצד אחד שטח, ארץ ישראל, ומצד שני רוב יהודי. ואפשר להגיד שהדבר המרכזי מבחינת ז'בוטינסקי זה היה קודם כל ליצור רוב יהודי. לגבי השטח, אין ספק, הוא כתב שתי גדות לירדן, זו שלנו, זו גם כן, כן? אבל אני אזכיר שבתוך השיר הזה, גם יש עוד נקודה אחת שכדאי לשים לב. הוא מדבר גם על אופציה שלא כל הארץ בידי היהודים שמקימים אותה. הוא מתחיל את הבית שמתחיל עם ארצי דללה וכתומה. וכאן הוא נותן לנו שני דברים. היא שלי מראשה עד קיצה, זאת אומרת, הוא אומר ככה, יש את המציאות ויש את האידיאולוגיה. וכמו שאמר גם ארז, בקטע הזה אני מסכימה ב-100%, ז'בוטינסקי היה ריאליסט. ונקודת המוצא שלו הייתה שצריך להקים מדינה, אבל קודם כל צריך ליצור פה רוב יהודי ברור ומוצק, ואז כל האידיאולוגיות של ליברליזם וכל הדברים האלה יתקיימו, כי בלאו הכי יהיה פה רוב. ברגע שיהיה רוב ומיעוט, הדברים יסתדרו, ועד אז, עד שלא ייווצר פה רוב יהודי מוצק, אז המנדט הבריטי צריך להתקיים ולהמשיך. זה נקודה מאוד ברורה שהוא אומר אותה לאורך כל הדרך. עכשיו, הוא מנסה גם ליצור, התוכנית הידועה שלו, תוכנית העשור וגם תוכנית האבקואציה, אם אנחנו מדברים על זה, אז זאת הנקודה שהוא חושב איך מייצרים את הרוב היהודי. לגבי הנושא של ויתור על שטחים, כאן זאת נקודה שכדאי לשים לב, כי כשהוא מדבר על מדינה יהודית, אחד הרגעים שבהם הוא היה צריך להחליט האם אנחנו הולכים על הקמת מדינה, וזה אחרי ועדת פיל שהיא מציעה הצעה להקים מדינה במין יוד קטנה כזאת על המפה, ורוב השטח יהיה שטח ערבי, ויהיה לנו את מין ירושלים עם לשון לכיוון יפו שהיא תהיה, תישאר תחת מנדט בריטי. ומה הטיעונים של ז'בוטינסקי שהוא מתנגד להצעה הזאת? זאת אומרת, הוא לא מתנגד לעצם הקמת מדינה כזאת או אחרת, רק שהוא אומר שני דברים שהם מאוד ברורים. הוא אומר, למדינה הזאת לא תהיה אפשרות קיום. למה לא תהיה לה אפשרות קיום? בראש ובראשונה, בגלל שהיא תהיה מדינה שהיא תהיה בת חסות של בריטניה, ובמציאות אני אזכיר של 38, שהבריטניה נמצאת קצת בנסיגה ולא ברור מה קורה בעולם, זה ברור שאם בריטניה תכונה השטן הגדול, וזה נותן לנו כאן הקשר למה שקורה היום, אז אין ספק שהמדינה היהודית תהיה השטן הקטן, ואז לא יהיה לה שום זכות קיום, היא לא תוכל להתקיים, כי בריטניה לא תיתן לה את ההגנה, והגבולות והשטח וכל מה שקורה באותה יחידה, אז היא לא תתקיים, ולכן הוא מתנגד לרעיון, לא לרעיון המדינה, כי מצד שני הוא גם אמר, גם אם נקים מדינה יידישיסטית שצריך לאכול גפילטע פיש מהבוקר עד הערב, אז אני אעשה את זה. זאת אומרת, מה שאני באה להגיד, ז'בוטינסקי הוא לא אוטופיסט, הוא מאוד ריאליסט, הוא משנה את דעתו. אני חושבת שהוא מבחין בין המציאות הפוליטית
המיידית שמחייבת יצירת בריתות, ויש לו את תוכנית הבריתות ש, ש, שאני מניחה שדיברתם עליה, ו, ומדינה, המדינה צריכה ברית עם מעצמה גדולה, והוא לפחות בראשית הדרך הוא כיוון לבריטניה, והוא אמר שאם אנחנו באים לדרוש, וזה קורה סביב הוויכוח הגדול, אבל רגע, אני עוצרת רגע, תכף אני אדבר על הוויכוח הגדול בתוך התנועה הרוויזיוניסטית. הראייה שלו היא ראייה ריאלית. הוא אומר, אנחנו צריכים צבא, אבל אנחנו צריכים גם לנהל מסע ומתן, ואנחנו צריכים לקיים גם בריתות כאלה ואחרות עם מעצמות גדולות. זה הולך ביחד. הצבא והדיונים אחר כך בין, בין המעצמות. והטענה המרכזית שלו הייתה, אם אני חוזרת ל-38, שצריך ללכת לחבר הלאומים, שזה האום של אז, ולהגיד להם, הבטחתם, תקיימו מה שהבטחתם. כתב המנדט הוא צורה מאוד ברורה, ולכן מאותו רגע שהוא אומר את הדברים האלה, הוא מתחיל להשתמש במפה מאוד מיוחדת, שזה מפה שמשויכת לכתב המנדט. זאת אומרת, הסיבה לשימוש באותה מפה שאחר כך לימים האצ"ל משתמש בה בתור, בחלק מהסמל שלו, היא בדיוק הטענה הזאת, היא לא קשורה לשתי גדות לירדן. אין ויכוח בתוך, לפחות בתוך הזרם הרוויזיוניסטי, על הנושא של שתי גדות לירדן. הוויכוח הגדול הוא, וזה מחזיר אותי ל-38, לכינוס העולמי השלישי של ביתר, שנכתב על זה לא מעט, הוויכוח הגדול שם הוא איך מקימים את המדינה הזאת, ולא האם נסוגים או לא נסוגים ומה גודל המדינה הזאת. הטענה של ז'בוטינסקי הייתה, יש לנו אישור בינלאומי, כתב המנדט שמתחיל קודם בהצהרת בלפור, ואנחנו צריכים לבוא לחבר הלאומים ולדרוש את מה שהבטיחו. ולכן אנחנו רואים את השימוש במפה, הוא מתחיל להשתמש במפה, ואני בדקתי את זה, לא לפני הוויכוח הגדול, הוא לא משתמש במפה הזאת. כשהוא הולך להרצאות, הוא משתמש במפה, דרך אגב במפה שהגישה התנועה הציונית, שהייתה מקובלת על התנועה הציונית, שבדרך כלל היא גם הייתה בלי גבולות. תסתכלו על, על הקופסה של הקק"ל. אין גבולות. לא ברור אם הנגב חלק מהסיפור הזה. זאת אומרת, השטח הוא מאוד דיפוזי, הוא מאוד מאוד לא ברור. מתי מתחילים להשתמש בגבולות? כשיש את הצעת ועדת פיל, כשמתחיל הדיון מהי המדינה שצריכה להיות. הטענה כאן של ז'בוטינסקי זה לא מגיע לנו את כל השטח וזה בכלל לא הוויכוח. הטענה של ז'בוטינסקי הייתה, יש לנו הסכם בינלאומי, בבקשה תקיימו את ההסכם הבינלאומי. על זה אנחנו צריכים לעמוד. וזה הוויכוח הגדול שידידי דוקטור פס יציג את זה אחר כך, שבאים החבר'ה הצעירים ואומרים לו, אתה טועה. והם, זה בא לידי ביטוי גם בעיתונות הרוויזיוניסטית, זה בצורה ממש מאוד יפה, כי במעל... ממש עם סיום הוויכוח המילולי, שבגין עמד מצד אחד וז'בוטינסקי עמד מצד שני, והחברים האחרים גם תומכים בבגין הצעירים, ישר אחר כך יוצא עיתון חדש של התנועה הרוויזיוניסטית, שנקרא המשקיף. מה הסמל של המשקיף? המפה עם הגבולות. וכתוב שם, ז'בוטינסקי אומר, עכשיו רגע, למה צריך עיתון חדש? יש עיתון כבר שנקרא הירדן, ויש לו מפה גם בסמל שלו, אבל המפה שלו היא אחרת. ומי מנהל את עיתון הירדן? הקבוצה הרדיקלית בארץ ישראל. וז'בוטינסקי בא להגיד, כי הסיפור, מה פתאום מתחילים להוציא, כשהבריטים כל הזמן סוגרים עיתונים, ויש להם רישיון להוציא עיתון, מה פתאום מתחילים פתאום להוציא, ובקושי מחזיקים את הירדן, פתאום מוציאים עיתון חדש בארץ ישראל בעברית? הסיפור הוא הוויכוח האידיאולוגי. ואז התשובה מגיעה מהחבורה הצעירה שם של
שהיא יושבת בפולין, שאברהם שטרן שם איתם, עם העיתון שלהם מירושלים המשוחררת, עם השם בפולנית הארוך, והם לוקחים את המפה של ז'בוטינסקי ואומרים לו, לא, לא, אתה טועה. הדרך היחידה זה לא עם המפה. הם עושים לו מה שנקרא תנועה מזרחית מגונה, כי הם לוקחים את המפה, שמים עליה יד עם רובה ואומרים לו, הדרך היחידה להקים מדינה יהודית זה רק בכוח הזרוע. זה הוויכוח. זאת אומרת, אם אני אסכם את דבריי... מה? אבל גם ז'בוטינסקי היה בעד צבא. ז'בוטינסקי היה, אפשר להגיד, אבי הצבא היהודי. אם אנחנו מדברים על הרעיון של להקים צבא, ז'בוטינסקי היה בעד צבא חוקי, מקים את הגדודים העבריים. זאת אומרת, את זה אי אפשר לקחת לו, אתם יכולים להגיד מה שאתם רוצים, אבל זה, זה, זה לא ציונות צבאית. זה האם אנחנו מקימים מדינה, זאת אומרת, השאלה היא, אנחנו צריכים להבחין. ז'בוטינסקי אומר ככה, כדי שהמדינה הזאת תתקיים, קודם כל צריך רוב יהודי. צריך לעשות את הכל שיהיה פה רוב יהודי ברור. האם הוא חזה את השואה או לא חזה את השואה, אני לא נכנס כאן לוויכוח, זה נראה לי ויכוח מיותר. הוא מראש אמר שליהודים הדרך היחידה להתקיים זה לעשות אבקואציה ולהגיע לארץ ישראל. זה מה שהוא אמר. לא חזה את השואה, אז יש היום חוקר שכותב שהוא לא חזה. אז בסדר, אבל הוא אמר שאין, שזה לא התקיים, כאילו בטווח ארוך. נכון. הוא חזה שואה, לא מתקיים. מה שתהיה קטסטרופה. הוא חזה שאין קיום ליהודים מחוץ לארץ ישראל. זה מה שהוא אמר. האם הוא חזה את השואה? אני חושבת שזה ויכוח מיותר. אני לא חושבת שזה ויכוח משמעותי. זה לא רלוונטי. אם לא תחסלו את הגולה, הגולה תחסה אותכם, זה ברור. אגב, מה שה-12. הוא דיבר על הצורך כדי שתהיה מדינה שתתפקד, היא חייבת רוב יהודי ברור, ויהודים לא יכולים להתקיים, ואני מוכרחה להגיד לכם, אני חוזרת עכשיו מכנס בפראג, שם של מה שנקרא של לימודי ישראל, ואני יכולה לשתף אתכם שהתחושות הם כאילו חזרנו לשנות ה-30, לפי מה שהקולגות מהאוניברסיטאות בחו"ל מדברים, תחושות מאוד קשות, מה שמביעים ונתקלים, אם אני ככה, זה ככה, ממש ככה, השפעה של השבוע האחרון שלי. ז'בוטינסקי אמר שצריך ליצור כאן רוב יהודי, וזה מה שחשוב. לגבי המדינה, הוויכוח הוא איך מקימים את אותה מדינה. אוקיי, מסכימים על הרוב יהודי, מסכימים אידיאולוגית על שתי גדות לירדן, על השטח ההיסטורי של הזה, אבל עכשיו המציאות היא צריכה להיות, וכאן בתור מה שנקרא ריאליסט, שמסתכל נכוחה ואומר, אנחנו צריכים ליצור הסכמים, אנחנו צריכים צבא מצד אחד, ואנחנו צריכים הסכמים פוליטיים עם מעצמות גדולות, לא יעזור, לבד זה לא יעבוד. וההסכם שיש לנו כרגע, אם אני מדברת על 37-38, ההסכם שיש לנו ביד, זה כתב המנדט. והדרישה שלנו זה לכתב המנדט. הבריטים מפרים את מה שהובטח, אז בבקשה, חבר הלאומים, תעשו משהו. אבל ההנהגה הציונית לא קיבלה את זה. עכשיו, בתוך הזרם הרוויזיוניסטי, זה מה שיציג דוקטור פס, זה ההתנגדות הייתה שעזוב את כל הדיבורים, לא חשוב הדיבורים, זה הוויכוח הגדול בכנס של ביתר, לא ויכוח על גודלה של המדינה היהודית, אין כאן ויכוח, הם כבר לא מתפשרים, ואנחנו יודעים גם שיש עדויות שז'בוטינסקי אמר, ז'בוטינסקי אמר בצורה כזאת או אחרת שאם יקימו מדינה יהודית אז בסדר, יכפו עליי, אני אקבל, אבל צריך לחשוב ריאלית איך המדינה הזאת תתקיים ומה עומד מאחורי הקיום של המדינה, כשהצעירים אמרו רק בכוח הזרוע, ודרך אגב דיברו על מחתרת, בעוד שז'בוטינסקי מתנגד לקיומה של מחתרת, הוא רוצה צבא חוקי באישור, אפילו באישור של המעצמות הגדולות, כדי ש... זה הדרך היחידה להגן על מדינה בדרך.